מספר קשה. מה שקרה באירופה, בשנים האחרונות קורה אצלנו עכשיו. ולפתע פתאום אנחנו מגלים שהקרקע מתחילה לרדת. פולניה, שבית המשפט החוקתי שלה היה יוצא לה. מה היום? נהרס לגמרי. ההרס נעשה בחוכמה. קודם כל, מכניסים את האנשים שחושבים כמונו. אחר כך מגבירים את הקצב, ואומרים, אתם יודעים מה, כל מי שהוא הגיע לגיל X, החוצה. אז מכניסים חדשים. ועוד הוא אמר, שקד מנסה למנות שופטים שחושבים כמוה גם אם הם לא מנצ'ים. אני לא חיפשתי אף פעם מועמד שחושב כמוני, זה לא חלב בראשי. ספר את זה לרות גביזון. ואני אגיד, המנץ' הכי גדול היה חשין, הוא כמובן לא הגיע מאותו מקום, הוא גם היה כל כך התנהג יפה לבני משפחה, קרובים ורחוקים. מנץ' אמיתי! המנץ'ים האמיתיים זה אלה עם הקפה לחסרוגות, אלה הכי משחררים, אלה הכי אנושיים, אילון, רובינשטיין, עכשיו כבוד השופט מינץ. דווקא השמאלנים הליברליים, ואני לא אזכיר שמות, יושבים בשפתיים תפוצות אנטיפטיים בצורה בלתי רגילה. מה זה מנץ'? מה זה בן? מה זה מנץ? מנץ זה קורץ מהחומר. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. בא איך אתה מקורץ? אבל אהרון ברוך... אתה נהיה רגע, בגיל 40 שנייה, אני שואל אותך. בגיל 40 אתה זה מנץ, זה נגיד בגיל 40 מסיים. לא, אראל, מנץ זה אשכנזי חילוני. זה שיקח לי, ואשכנזי חילוני. אני רוצה להגיד לך, אבל משפט אחרון בנושא הזה. כן. הוא גדול, הוא ענק. כי הוא אמר, אני אף פעם לא חיפשתי מועמדים שחושבים כמוני, ושים לב כמה הוא גאון. הוא לא חיפש והוא מצא. כי הם באו אליו. הוא מצא, כמו גדול. חיפש אתונות, מצא מלוכה. הוא מצא. בוא ניקח את זה שלב. הדברים האלה מתווספים על התרגיל שעשתה נשיאת בית המשפט העליון לשעבר, הגברת מרים נאור. והדברים כדלקמן, חברנו קלמן ליבסקין כתבתם בשבת, בוועדה לבחירת שופטים נקבע גם סדר ההשבעה של השופטים. יש לזה משמעות מבחינת הסניוריטי והוותיקות והשיבוץ. מינץ היה צריך להיות מושבע, אלא שבהשבעה שלו לפני קרה, חודשיים וחצי לפני קרה, אלא קרה משהו. לא קרה, מינץ נדחה, ואז הוא שבע יחד עם קרה. עכשיו, מכיוון שקרה מבוגר ממנו, הוא שבע קודם, ולכן הוא ייכנס לכל השיבוצים לפניו. מי אחראי לזה? מרים נאור. איך, מה היא עשתה? לא, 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 היא פשוט החליטה... בתי המשפט מכחישים שהיה מישהו ספציפי שסידר את ענייני ההשבעות. כך יצא! כאן אני לא הצליח להוציא. כוח עליון. כי פעם קודם, לא, אני אסביר לכם... כוח עליון, פורס מז'ור. פורס מז'ור, לא, אני אסביר לכם למה זה בעייתי. כי בעבר את השופט מזוז ואת השופטת ברון, נדמה לי, מינו בכל זאת עשו את הטקסים שלהם יחד עם שופטי מחוזי ושלום בהפרשת של חודשיים וחצי. כנראה שהפעם זה היה יותר בעייתי, כי את מינץ לא נתנו לו להיות ממונה יחד עם שופטי המחוזי והשלום, וחיכו עד ש... אז מה, אתה אומר שהייתה פה אג'נדה לקדם את הערבי... אני לא אומר, זה קלמן אומר. על פני הימני המתנחל, על מנת להשפיע על החלטות עתידיות ולשמור את הכוח, זה מה שאתה אומר. הכוח זה מה שהיה, נו זה... אני ראיתי, איך זה נקרא? זה כוח, זה work, איך זה נקרא המשרד? The force. אפשר? כן. קודם כל לגבי אהרון ברק, אני אמשיך להגיד שהוא השודד הגדול של הדמוקרטיה הישראלית. כל הרעיון שלו הוא שקר אחד גדול, בושה לאינטליגנציה, זה פשוט חרפה שמראיינים את האיש הזה, היו צריכים לעצור אותו ולחקור אותו. אני כמובן... הוא יהיה מתחלחלים! הוא יהיה מתחלחלים! הוא לא צריך להיות נהלכים! הוא יהיה מתחלחלים! הוא ידיבו על רבנים! זכותי לחשוב שהבן אדם הזה שדד את הדמוקרטיה הישראלית, רמס כל חוק שהיה פה. לגבי... לא, אפשר גם אחרים רוצים. כן. הוא אמר שמה שקרה באירופה בשנים האחרונות קורה אצלנו עכשיו. ואני אומר, סוף סוף מישהו משווה אותנו לאירופה של עכשיו, ולא לאירופה של 1940. היי, עירית, תסיימי לנו את הדיון. אני לא אוהבת את החשיבה האפוקליפטית, לא אגב של אהרון ברק, וגם לא שלך, אדון ריקלין. תסתכלי על המציאות. אני מסתכלת על המציאות. יותם אמר מקודם יפה בהפסקה. שמעון, שמעון, שמעון. הם עולבים את המדינה. המציאות צורחת לי באוזן. שוב ושוב ושוב ושוב. לא, הוא החליט כאילו שהיום אחרים לא מדברים. הסיפור באמת על העניין הזה של ההשבעות, היה צריך להיות מישהו במשרד המשפטים ששם לב שמסדרים שם את תאריכי ההשבעה. זאת אומרת, עצם העובדה שאפשר באמת לעשות את הקיפול הקטן הזה, ושאף אחד לא יראה. אני הייתי הולכת לעשות כל מיני ניסויים קטנים וחינניים. להגיד, נפלה תקלה, הרי בסך הכל זה טקס, אך מה שמחייב זה ההחלטה של הוועדה לבחירת שופטים. ואז להגיד, נפלה השגגה. מי צריך לעשות את זה? לא, לא, זה בלתי אפשרי. שרת המשפטים, אנחנו מעבירים אליי. לא, לא, זה בלתי אפשרי להחזיר את הגלגל אחורה. נכון. ירדמו בשמירה.